אהלן, אני לברן, ועם כמה חברים ממש טובים שנמצאים מאחורי המצלמה, החלטנו להביא לכם את גיימבאז, תוכנית שתתעסק בגיימינג ובכל מיני דברים מסביב. אני מקווה שתהנו מעשרת המשחקים שיש לנו להציע בשבילכם. 10 המשחקים שתהיו חייבים לשחק השנה. איך התגעגעתי לשים מכות לחברים שלי? מורטל קומבט מגיע לקונסולות החדשות ומביא איתו מערך משחק חדש לגמרי. חוץ מהעובדה שמורטל קומבט הוא אחד ממשחקי המכות הקטלניים של כל הזמנים, אחת ההפתעות של המשחק החדש היא האפשרות לשחק עם קוואן צ'י. הלוחמים במשחק מחולקים ל3 תת קטגוריות שהן בעצם 3 מערכי קרב שונים, כאשר לכל דמות אפשרות בחירה למספר גישות שונות לקרב. למרות הגישה החדשה, מורטל קומבט X יישאר עם השורשים שהפכו את הסדרה למצליחה ורלוונטית גם היום. תצרפו משחקיות מוכרת עם מגוון דמויות חוזרות וכמה הפתעות חדשות, וכנראה שיש בידינו את משחק המכות המגניב ביותר של השנה. סטאר וורס היא אולי סדרת המדע הבדיוני המוכרת בעולם, והשנה היא הולכת לקבל חיזוק רציני מצד דייס וביואר. שני החברות הנמצאות תחת EA הולכים לעשות חידוש לסדרה הקיימת ולהוציא מחדש את באטלפרונט, שיצא אי שם בשנת 2004. המשחק שידוע ברמת ההפקה הגבוהה שלו יעבור טיפול דומה גם הפעם, כאשר החברות השתמשו במנוע פרוסטבייט 3 והוציאו את הצוותים לצילומי חוץ בלוקיישנים אדירים. יוצרי המשחק הלכו לארכיון לוקאס כדי לצלם ולהטביע אביזרים מכל סרטי הסדרה. למרות שלא נחשפו פרטים על אופן המשחק, נאמר כי הוא ידמה את אווירת המשחקים הקודמים וישאף להביא עולם אותנטי של מלחמת הכוכבים. החברה הפולנית CD Projekt Red מוציאה את המשחק השלישי בסדרה שנתנה לגיטימציה ענקית בעולם המשחקים, The Witcher 3 Wild Hunt. הסדרה שהפכה לאחת המעניינות והמגניבות בעשור האחרון, מביאה תקווה ענקית במשחק ובכל האפשרויות החבויות בו. הסיפור ממשיך את עלילת המשחק השני, שמציגה את גרלט לאחר שהצליח להימלט מאותם אנשים שניסו לנצל אותו, והוא יוצא למסע אחר האישה החשובה בחייו. החברה פיתחה במיוחד את מנוע ה-Red Engine 3 במטרה ליצור עלילה לא ליניארית. כך יתאפשר לשחקנים לצאת למסע אותו הם בוחרים, ואפילו לשחק עם דמות נוספת מעבר לגרלט. המנוע החדש נותן לגרלט אפשרויות חדשות לגמרי, כמו מערכת תנועה משופרת, רכיבה על סוסים ושליטה על נשקים חדשים כמו חץ וקשת. כמו תמיד, נוכל לשלב בין נשקים וקסמים ולזוז בחופשיות בשדה הקרב. תוסיפו את האפשרויות החדשות לעולם שאמור להיות גדול פי 30 ממשחקי וויצ'ר קודמים, והאופציה להיכנס כמעט לכל מבנה בעולם, ויש לכם משחק שיעסיק אתכם לתקופה ארוכה מאוד. שחקני Xbox One לא צריכים להשפיל את הראש לאחר שנת ההשקה החלשה של הקונסולה. במהלך השנה, ה-Xbox One יקבל חיזוק משמעותי בדמות הילו 5 Guardians, משחק ההמשך של הסדרה המצוינת של מייקרוסופט. למרות שאין פרטים על העלילה, השערות אומרות כי המשחק יהווה המשך להילו 4 ויחשוף פרטים על הדמות המסתורית המופיעה בארט ההשקה של המשחק. מי שלא יכול לחכות, יכול ליהנות ממצב הבטא של המשחק החדש ולהתחיל לעבוד על הסקילס שלו. למרות המסתורין שאופף את המשחק החדש, הילו היא עדיין הסדרה המצליחה ביותר של מייקרוסופט, ויכול להיות שמשחק חדש בסדרה יחזיר את האקסבוקס 1 לתמונה.
משחק הזומבי המצליח מקבל סוף סוף את ההמשך שמגיע לו. במהלך שנת 2011 צץ לו משחק שתפס את כולם בסערה. Dead Island זרק אותנו בעיירת נופש, בה כל התושבים הפכו להיות זומבים רצחניים וצמאי דם. Dead Island 2 מגיע כמיטב המסורת של הסדרה ומתחיל הכל עם טריילר יפהפה. המשחק התרחש בסן פרנסיסקו, קליפורניה, לאחר שמגפת הזומבים נדדה לאמריקה והפכה את כולם לחבורת זומבים נגועים. עם האפשרות לבחור מבין 4 דמויות חדשות בעלות יתרונות שונים, מגוון של זומבים חדשים ומלא צורות חדשות לרצוח אותם, ועולם חדש לגמרי להשתגע בו, אין שום ספק שדד איילנד ידביק לא מעט אנשים אל הספות שלהם.